אנחנו שני אחים, קובי, צביקי, הפרש של 11 שנים, אם אני לא טועה. סך הכל יהודים פשוטים. אני עם 4 בנות, הוא עוד לא... אני עוד רווק. אני נמצא אותה. רוצים להשתתף במרוץ למיליון בשביל לחזק את הקשר בגלל פער הגילאים, וחוץ מזה לא יזיק חצי מיליון לי וחצי מיליון לבחור. למרות שזה יוצא קצת פחות. מה? מיסים, כן. רואה חשבון? שנינו. כן, הוא עדיין לא. בדרך. ואני כבר. וזהו. אז רגע, בוא נוסיף חוץ מזה שאנחנו לא באים ליהנות. אנחנו באים לנצח. אנחנו לא באים למשחקים, לא חול, לא קניות, לא עניינים. לא מפחדים מאף אחד. אנחנו הולכים על זה. אנחנו משחקים נקי, מלוכלך, הכל ביחד. שיהיה, ובואו ניפגש באודישנים הבאים, אני בטוח שתהיו מבסוטים איתנו. ביי.